צ'ארלי דלתא טנגו, רוח משתנה 328 רשאי לגעת. יבוא לפה ייקח זמן. וכמה זמן טסתי ב-2.8? אז הנה אתה טס עכשיו לאט לאט אותו מהר אותו צ'ארלי יוצא לאלפא, רוח משתנה שני קשרים, מסלול 28 רשאי לנחות. בואו נשלימו משיבות איחול נעולה רק בעוד מסע דלתא טנגו לאחרונה ונשמח לתרגל צ'ארלי דלתא טנגו תרגום רשאל, שים לב לרעות שיורדת כרגע 2 קילומטרים ועל המנוף בגן רשאל. מבקש מהם הוא מתרגל אוקיי אתה יודע מה טוב נשארת מה? הוא אמר שהוא מתרגל אתה מבין? מתרגל מפה מה נחיתה כזה כן בדיוק אנחנו נראה אותו פה בערך עוד שנייה כן זה מה שיקרה הנה מעל העץ איזה כיף הולך להיות ממש טיסת היפה כזאת, לא? הבנתי שהוא מתרגל אבל הוא לא רואה את המסלול טוב, אני רואה שהוא שובר אז זה קצת מאוחר אבל טוב, בסדר, הוא היה גבוה אז הוא פתח, נכון? אתה מכיר את זה לא עשינו את זה, אפשר לעשות את זה בטח שעשינו את זה מה שפתחתי גבוה ובא לו מהצד לא עשו לך צ'יק סולו? צ'ארלי דלתא טנגו, רוח משתנה 328 רשאי לגעת. דלתא טנגו, רשאי לנחות. תגיד לי שאתה מוכן לעזיבה, צ'ארלי טלגוף מוכן לעזיבה צ'ארלי טלגוף, תתיישר בלבד מסלול 28 מתיישר 28 צ'ארלי טלגוף וואי ממש לא רואים כלום ממש איזה פיפי זה תעצור זה הוטל גולף אין לך הרבה צריך מרחק פה נעשה נחיתה איך קוראים לזה אמרה קצרה עם זה עשינו את זה פעם? עשינו אל תשים הוטל גולף בטח שלא היום צ'ארלי הוטל גולף רוח 2304 קשרים מסלול 28 רשאי להמריא הוטל גולף יש לי לחץ טוב, את המסלול רואים כן, בערך עזוב את הברקסים אין ברקסים רגע, לא ב-50, למה ב-50? טוב אתה הולך פה ימינה נראה לי ימינה
קצת ימינה, יפה מאוד. וואי, איזה רעות מטורפת. ראיתי את הציפור? אבל לא, אתה טפס, אתה לא מטפס. זה סולו קלאסי. לא, בוא תתיישר, מקביל למסלול, תגיד שאתה עם הרוח. אפשר יותר גולף עם הרוח. אפשר יותר גולף מספר 1. מספר 1 יותר גולף. לא רואה כלום, תומר. תטוס, נו. זה המסלול. איפה יש לו? הנה בית לוינשטיין, סבבה. בסדר, מסתדר? בחור. תורד אחר כך. תגיד, אתה מוכן לשבת בגובה 800? תגיד לי, מה? טוב. בוא שלא, אתה לא יבוא אלינו. אוקיי, יאללה. תבוא לשם ואופקית, מעל הכביש. גם הרוח לא משהו היום. טוב, תרד. יש גם בדלת לא משהו. מה זה לא פתוחה? נראה לך. טוב, לא נורא. נראה בסדר. כן, רק שאתה גבוה כמו לא יודע מה. מסתדר, תפסיק כבר. בסדר. איפה המסלול? הנה. אפשר לי יותר גולף פיינל? אפשר לי יותר גולף, רוח משתנת 328 רשאי לגעת. רשאי לגעת, יותר גולף. נרים את האף קצת, יופי. אוקיי, תשאיר את האף מעל האופק, ככה 7 מעלות מעלה. פה, עוד למעלה, פה. בסדר? בדרך כלל המהירות מכתיבה לי. האף יכתיב לך. כן? זה יותר נכון. לא, ברור שזה כלי יותר... לא, גם האף בחוץ. הוא זה שצריך להכתיב לך את הדברים. אתה רואה שהוא נמוך? תרים. טוס לבית לוינשטיין. איזה? עם אף מספיק גבוה, אבל אתה הורדת אותו. תרים אותו. איפה בית לוינשטיין? אתה רואה את המסלול. אני לא מקשיב, זה מדרדר. עוד הקפה ורבע, אנחנו כבר לא פה. תגיד שאתה עם הרוח. צ'רלי, הוטל גולף עם הרוח. הוטל גולף מספר 1. מספר 1 הוטל גולף. אוקיי, תבוא גלישה קצת יותר מוקדם ממה שעשית קודם. אני יודע שקשה לך. לא קל, אתה מתכוון. אתה אומר לא קל. אבל בסדר. תקשיב יותר ימינה, יופי.
אפשר יותר גולף פיינל. לא לחתוך. תל גולף, 523 קשרים 28, רשאי טאצ'נגו. רשאי טאצ'נגו, אפשר תל גולף. נראה מאוד גבוה וזה לא, זה בסדר, בסדר גמור. אתה יודע זניח את המהירות. תוריד את האף, אם לא תוריד את האף זה לא ילך. תוריד את האף, תוריד, תקע אותו למטה. יופי, עכשיו סגור. כמה התחלת פה? 2? משהו 4 נראה לי. לא, עכשיו אנחנו ב4, 2. מה זה מספר לפני? 7. 7, 2, אז. מה? לא רואים כלום. יאללה, בואו נרד, יאללה. אבל על המונר האלה, צריך להגיד... מה אתה רוצה? אבל הם הורידו איתנו, לא? אבל לא, מבחינת המגדל... זה בסדר, מה אתה הבוס? מה אתה אומר? נשאר. תן לי סורי לבד וזהו, עזוב. כאילו יש כזה מטרות בטיסה שלא רואים, אבל זה מטרה שלה. עוד לא. אתה על השכונה פה, הכביש פה. אוקיי. תגיד לה שאתה עם הרוח. אפשר יותר גוף עם הרוח. תל גולף? מספר 1 או תל גולף. טובה. טובה. פריש. ויאללה. פה דווקא בסדר, אתה יכול לראות ולנחות. מנהל מצומות. תל גולף, החניך ימשיך כסוליסט. כמתאבד, שי. לך לכאן, חכה, אתה... אפשר יותר גולף פיינל. אפשר יותר גולף, הרוח 523 קשרים מסלול 28, רשאי טאצ'נגו. רשאי טאצ'נגו, תל גולף. אתה עושה את העניין הזה עם אף גבוה? איי, סע. השחרור הזה, כן.
מהטיות גדולות, לא לעשות הטיות גדולות. הוטל גולף עם הרוח. הוטל גולף מספר 1, הוטל גולף. תעשה לו לחתוך פה את הפנייה. יותר? רדיוס יותר גדול? כן, כן. יש רוח דרומית. צ'או הוטל גולף פיינל. הוטל גולף, רוח 250 228, רשאי טאצ'ינגו. רשאי טאצ'ינגו הוטל גולף. כמה זה נשאר לנו? סיבוב אחד? כן. וואלה באזר נהיה, לא? בסדר. תעשה עוד הקפה אחת ונראה. סבבה. יש עדיין האף שלך גבוה מאוד בשליש האחרון. פה אתה כן צריך להרים, לא לוותר, לא לוותר, לא לוותר, לא לוותר, יופי, מעולה. קדימה. בשליש האחרון תהיה מאף יותר נמוך, בסדר? אוקיי, בוא נעבוד על זה. איפה זה אמור למרת פה להיות? כאן, בדיוק איפה שזה, 7 זה 10 מעלות, זה 7.5. 1-0 זה 10, הבנתי. שים אותו ב7.5. מדויק, אני רואה את זה. כן, אף שלך עולה. מה אתה רואה בצד ההוא? מה אני רואה? מהירות של 70. בחלון לא רואים כלום. תגיד להם עם הרוח לאחרונה. אוקיי. אפשר להיות גולף עם הרוח לאחרונה. הוטל גולף 1 לאחרונה. 1, אפשר להיות גולף. מספר 1. טובה? כשאתה מוריד, עובר לשעה אופקית, קודם כל אף ואחרי זה כוח. אוקיי. בסדר? בסדר. לוחות חזק. תלחץ חזק כל הלילה. באתי צפונה. כן, עושים לב למהירות והכל. 70 זה. יאללה. טוב, בוא נעשה את זה בגובה כמו שצריך הפעם. לא את הגובה, את מצב האף בשליש האחרון. גם את הרדיוס ניקח כמו שצריך.
צ'ארלי טף גולד פיינל. הוטל גולף ארוח 2105 רשאי לנחות. רשאי לנחות הוטל גולף. בסדר ככה? כן, זה המצב. לוחץ חזק על הסטיק. או לשחרר קיזוז אם בא לך. טוב. או להוריד כוח אם בא לך. או, בדיוק. העדינות. בדקות. טוב. זהו. תדעי תעצור בסוף. לא יקרה פה, בסדר. עצור, בצורה הדרגתית ויציבה. אצלי הבוקר טוב, כמה יותר מוכנים לעשייה ב-28. הוטל הצדה שלום ב-28 בשימוש. 28 צ'ארלי קוטל, תודה. בשליש האחרון אני ראיתי, אפילו לא הסתכלת על המהירות. התרכזת בפנייה הזאת. נכון? כן, היה שם משהו לא... בסדר, אבל כל האוריינטציה של האופק שונה. לא, היא לא קיימת. ממש... בעולם אחר. זה היה טוב, כי גם אמרתי, זה כי זה 10 ימים יצא, וגם גם 2.8 לא ראיתי הרבה זמן, לא שראיתי אותו עכשיו. לאט לאט, תיסע לאט. מה, השתבש לך היום פה? לא, טיסות אחרות אני מבטל, יש לי ניווט לחיפה, דברים כאלה. אין סיכוי, לא? אין סיכוי. לא? צריך את זה, לא? כן. הוטל תפסה 28. 28 צ'ארלי קוטל. אקווטור ארוח 2305 קשרים 28 רשאי להמריא. אתה יודע, מצ'ארלי הוטל גולף. בבקשה להתראות.